הטופוגרפי של ירושלים, אני עצרתי פה גם בשביל קצת לרענן וגם עוד פעם להבין את הטופוגרפיה. הרי מפה הכל התחיל, השלוחה הזאת של עיר דוד, שלמה מעפיל אל האופל, עולה לרבית, הר המוריה, בונה בית מקדש, נחל קדרון, רכס הר הזיתים, הגבעה המערבית, הר ציון, הגיא הטרופויון, ויש לנו כמובן גיא בן הינום, בריכת הסולטן. המגדל נמצא באיזשהו מקום פה, באזור הזה, ותשמעו, זה מדהים, באמת הטופוגרפיה היא פשוט מדהימה. אתם עומדים פה עם קבוצה ואומרים לי, תגידי, איפה השתי קומות האחרונות של המקדש 32 של הולילנד? לא רואים? כי מה אתם רואים ממול? רק את הגבעה ממול? זאת ירושלים וככה היא בנויה. ולהבין את העמק שנמצא מאחורה, סליחה, העמק שנמצא מאחורה, זה גם, תתחילו להכניס לראש את הכיוונים. יש לנו מזרח, המקום הזה מוצפן, יש לנו מזרח, צפון, דרום, מערב. מה יש פה מעבר לחומה? פה למטה מעבר לחומה? גיא בן הינום. תזכרו את הקו גבול המערבי הזה של ירושלים, את הוואדי, זה ישרת אותנו בהמשך. סידרנו את הנשימה? כן. הכל בסדר? כן. דרך אגב, למעלה יותר רוחני ויותר חמים.